אם יש לך עסק בינוני או גדול שעובד עם SAP Business One ואתה שוקל להקים חנות אינטרנטית, הנקודה הקריטית היא האינטגרציה. בלי אינטגרציה אתה בעצם מנהל שתי מערכות נפרדות. הזמנות מוקלדות ידנית, מחירים מתעדכנים פעמיים, ומלאי לא תמיד תואם למציאות. SAP Business One היא מערכת הליבה של העסק. שם מנוהלים המוצרים, המלאי, המחירונים, הלקוחות והחשבונאות. חנות אינטרנטית לא אמורה לנהל את הנתונים האלה, אלא להישען עליהם. באינטגרציה נכונה, המוצרים מסתנכרנים אוטומטית, המלאי מתעדכן בזמן אמת, המחיר שמוצג ללקוח הוא המחיר הנכון, והזמנה מהאתר נכנסת ישירות לסאפ כהזמנת מחירה. כדי שזה יעבוד, צריך להחליט מראש מה מסנכרנים, באיזו שיטה ואיך מטפלים בשגיאות ובחריגים. הקמה נכונה של חנות עם סאפ היא קודם כל תכנון תשתיתי, ורק אחר כך פיתוח.